מתקין עליהם את כל הרכיב של הקלאסטר. גם אם אתם עושים ריקאבר לשרת שהיה חבר בדג, הוא לא מחזיר את כל העניין של הקלאסטר. זאת אומרת, זה משהו שנבנה רק כחלק מתהליך הצירוף שלו לתוך הדג. כן, up to 45 seconds, בואו נראה פה מה... הנה צריך עוד חבר אחרי שבוע. כן, כן. צריך ישירות, צריך אוטומטי נכון? זה ודאי, פלובר זה בעצם חלק, זה הדג עצמו, זה הקלאסטר. הדג מתבסס בעצם על הקלאסטר עצמו. איפה היינו? בסדר, זה השם של הדג. משהו השתנה בו. אז אנחנו כבר רואים שיש לנו שרת אחד בפנים, ואם אנחנו הולכים ל-131, יש לנו פה גם את הקלאסטר סרוויס. בסדר, אז חלק מההוספה של הדג זה בעצם אותה התקנה של הקלאסטר סרוויס בשרת. כן, ומה פה?